לכבוד לי לעונג מיוחד לקדם בברכה בשם כולנו את המרצה של הבוקר, פרופסור מיכל פאול. פרופסור מיכל פאול היא מנהלת המכון למחלות זיהומיות אצלנו ברמב"ם. קורות החיים שלה קדושים ומרשימים, ואני אקצר מאוד. היא בוגרת בית הספר לרפואה בירושלים ב-1996, התמחתה בפנימית ומחלות זיהומיות בבית חולים בלינסון, התמנתה לרופאה בכירה במחלות זיהומיות בבית חולים בלינסון ב-2006 ולמנהלת המכון למחלות זיהומיות אצלנו ברמב"ם ב-2012. פרופסור פאול מובילה מחקרים קליניים במספר תחומים, כולל זיהומים נרכשים בבתי חולים, חיידקים עמידים, טיפול אנטיביוטי, מערכות תומכות החלטה ורפואה נסמכת הוכחות. עבודותיה ומחקריה פורסמו בלמעלה מ-210 מאמרים בביטונים רפואיים מובילים, ביניהם Lancet Infectious Disease, Annals of Internal Medicine, BMJ ועוד. היא ערכה ספר לימוד על זיהומים בטיפול נמרץ למבוגרים וכתבה 7 פרקים בספרי לימוד מקצועיים. פרופסור פאול היא פרופסור מן המניין בפקולטה לרפואה שלנו. היא מלמדת סטודנטים לרפואה שנים רבות ומנחה מספר גדול במיוחד של סטודנטים ורופאים לתארים שונים. אני ספרתי מעל 116 סטודנטים כאלה לתארי MSc, MD, PhD ומדעי יסוד. לביצוע מחקריה ועבודותיה זכתה פרופסור פאול במענקי מחקר רבים, כולל מ-ISF, זאת הקרן הלאומית למדע, משרד המדע, המכון הלאומי לחקר שירותי בריאות ומענקים במסגרת ה-Innovative Medicines Initiative של השוק האירופי המשותף. כמו כן זכתה בפרסים ואותות הוקרה רבים. פרופסור פאול מכהנת בוועדות היגוי רבות ושונות לאומיים ובינלאומיים של ה-European Society of Clinical Microbiology and Infectious Diseases, ב-WHO Guideline Development Group ויושב ראש של ה-European Society for Infectious in the Elderly. כמו כן הוזמנה פעמים רבות להרצאות מליאה בכנסים בינלאומיים מובילים. פרופסור פאול משמשת כסגנית עורך ראשי של העיתון Clinical Microbiology Infection וכ-Associate Editor של ה-Cochrane Infectious Disease Group. כמו כן היא סוקרת של עיתונים רבים ושל קרנות מחקר שאני מקצר מאוד ולא מזכיר אותם. נושא הרצאתה הבוקר, לאן פנינו מועדות עם החיידקים העמידים. פרופסור פאול, בבקשה. תודה רבה על כל ההגזמות והסופרלטיבים. מיותר. אני אתחיל בבעיה של חיידקים רב עמידים. אני משתמשת בקיצורים, MDR למולטי דרג רזיסטנט בקטריה, XDR לאקסטרימלי דרג רזיסטנט בקטריה, על ההשלכות של עמידות לאנטיביוטיקה. קצת אני אכנס לסיבות ומעט מאוד לפתרונות. ה-WHO מיפה על סמך נתוני תמותה ותמותה תחלואה וכמסר למחקר עתידי, כמסר לחוקרים, את זה אתם צריכים, נגד זה אתם צריכים לפתח אנטיביוטיקה, את החיידקים שמקוטלגים ל3 קטגוריות. קליניקל פריוריטי נכנסו כל החיידקים שמוכרים לנו, הצינטובקטר העמיד, הפסודומונס העמיד והאנטרובקטרלס העמיד. כהיי פריוריטי נכנסו פתוגנים נוספים שאנחנו מכירים, תמרסה והאווירי, אבל שימו לב שלהיי פריוריטי נכנסו גם פתוגנים מהקהילה שגורמים לגסטרואנטריטיס, שיותר ויותר עמידים לפלואורוקווינולונים, מה שלא מאפשר טיפול בקהילה לזיהומים האלה. ובקטגוריה האחרונה נכנסו עוד פתוגנים של הקהילה שגורמים לזיהומים הפשוטים והמוכרים, של פתוגן של הפתוגנים של דלקות הריאה, של האוטיטיס מדיה, של הסינוזיטיס בילדים,
מה השלכות של חיידקים עמידים בקהילה, בקהילה, זיהומים פשוטים יחסית, אבל עמידות גורמת החלמה איטית יותר, לפעמים כישלון, לפעמים צורך באשפוז, וסיבוכים שראינו בעידן הפרה-אנטיביוטי של אוטיטיס מדיה מנינגיטיס, של אוטיטיס מדיה אוסטומיאליטיס, של זיהומים רקמתיים עמוקים באזור הצוואר, כתוצאה מכשל של טיפול מקובל שהחיידק עמיד אליו. בבתי חולים אנחנו כבר מדברים על השלכות הרבה יותר חמורות של סיבוכים ותמותה, וזה בגלל איחור בטיפול מתאים לחיידק. השעות הראשונות הן השעות הקובעות, ואם אנחנו מאחרים בטיפול מתאים התמותה עולה. אנטיביוטיקה שהיא לא מאוד יעילה, כמו תכשירים כמו קוליסטין, וכשאנחנו נזקקים להשתמש באמינוגליקוזידים לבקטרים מחוץ לדרכי השתן, או שאנחנו מגיעים למצבים שממש אין אנטיביוטיקה, שבזה אנחנו נתקלים בצורה נדירה ביותר, עדיין לא הגענו לשם, אבל התחזיות שחורות. ה-ECDC מדווח על השכיחויות של ה-priority pathogens, של הקרב, של הקליפסיאלה העמידה. אנחנו לא נמצאים במיפוי הזה של ה-ECDC, אנחנו לא אירופה, אבל אתם רואים את השכנים שלנו במזרח התיכון, ואנחנו מאוד דומים להם וגבוהים בשיעור הערות של החיידקים העמידים. בולטת יוון ומזרח אירופה במיפוי של חיידקים עמידים. גם את חיידקי הקהילה ה-ECDC ממפה עם העמידות לפניצילין בפנומוקוק, שספרד מאוד מדהיגה מהבחינה הזאת, ועמידות לצפלוספורינים של איקולי, מה שמתורגם לזיהומים בדרכי השתן, זיהומים אפילו ציסטיטיס, שקשה לטפל בהם בקהילה בגלל עמידויות. עוד ב-2009 ברק אובמה ביקש מיפוי של חיידקים עמידים ושל המשמעויות של חיידקים עמידים, ואני גולשת פה להשלכות של עמידות לאנטיביוטיקה ותחלואה ותמותה שקשורים. וב-report to the president הזה מופו מספרי מוות שקשורים לחיידקים עמידים ועלויות שקשורות לחיידקים עמידים, התחלואה של CRE, התמותה של קלוסטרידיום, התמותה של הצינטובקטר, של VRE. קצת יותר רצנטית, ב-2016 גם ראש הממשלה הבריטי ביקש מיפוי דומה, ויצא הדוח הזה שנקרא O'Neill Report, וקיבל המון הדים ומאוד מצוטט בעולם. פה התחזיות אפילו יותר שחורות, על סמך מיפוי סיסטמטי של מחקרים ושל תמותה מחיידקים עמידים. המיפוי דיווח על תמותה כרגע שמיוחסת לעמידות לאנטיביוטיקה, לא רק לזיהומים אלא לחיידקים עמידים, בסדר גודל כזה בהשוואה לשיעורי תמותה אחרים, פלוס הרבה זיהומים אחרים שהם מובילים בגורמי תמותה. אבל הדבר העיקרי שיצא מהדוח הזה זה פרדיקציה, שאם אנחנו מתקדמים באותו קצב כמו שהתקדמנו עד עכשיו, אנחנו מגיעים ב-2050 ל10 מיליון בשנה שמתים בגלל עמידות לאנטיביוטיקה. זה פרויקציה לינארית של מה שקרה עד עכשיו. הדבר הזה תורגם, והתמונה הזאת מופיעה בהמון מקומות, שכל 3 שניות ימות מישהו מ-AMR ב-2050. אז האם באמת כך? האם אנחנו חוזרים לעידן הפרה-אנטיביוטי ב-2050? מאבדים את כל מה שהרווחנו ב-80 בלבד שנה האחרונות? אני אשאיר את הפרדיקציה לאנשים אחרים. אני חושב שזה מקצוע גרוע, אפילו כשעושים מודלינג מחקרי, קשה מאוד לנבא את העתיד. כי מה עושים בעצם הדוחות האלה? הם מייחסים תמותה לחיידקים עמידים.
איך אנחנו מייחסים במחקר תמותה לחיידק עמיד? אנחנו משווים בין חולים שיש להם חיידק עמיד, נגיד שזה התפוחים, לחולים שיש להם זיהום עם חיידק רגיש, נגיד שזה התפוזים. כולנו יודעים ש- we do not compare apples to oranges, ובאמת אלה חולים שונים בצורה מהותית, וכולנו מכירים שהתמותה שלהם תהיה שונה מהותית מעצם העובדה שאחד רכש חיידק עמיד ואחד בא לאשפוז עם חיידק רגיש. ואז המחקרים משתמשים בכל מיני כלים סטטיסטיים, משוכללים יותר, משוכללים פחות, שמתקננים להבדלים האלה בין החולים, מנסים למצוא זיווג של חולים דומים עם חיידק עמיד וחיידק רגיש. הדבר האחרון בשוק זה ה-emulated observational study שמחכה מחקר אקראי מבוקר, כאילו בוא נלך ונדביק חולה עם חיידק עמיד, נעשה לו בקטרמיה של חיידק עמיד, וחולה אחר נעשה לו בקטרמיה של חיידק רגיש, ובוא נראה מה קורה להם. כמו שזה הזוי, ככה זה הזוי לנסות לתקנן במחקרים תצפיתיים את ההשוואה בין חיידקים רגישים לעמידים. הם נשארים תפוחים ואלה נשארים תפוזים. אז הנתונים שאנחנו מקבלים מוטים מהמחקר התצפיתי הזה, ובכל זאת בוא נסכים שעמידות לאנטיביוטיקה לא טובה, והמגמה שאנחנו רואים בשמונים שנה של קיום אנטיביוטיקה היא מגמה לא טובה. התקשקשות שקראתי אתמול במייל, זה מאוד חשוב המספרים האלה שמצטטים של כמה עמידות הורגת, יש להם השלכות על תקציבים של מחקר ועל השקעות של ממשלות בנושא הזה, וזה התכתבות במייל על איך ה-WHO בדיוק ינסח את העניין הזה של העלות של עמידות, ואני חושבת שזו הצורה הכי גרועה של קללות שאפשר למצוא בין אמריקאי לשוויצרי שמתכתבים ביניהם ולא מסכימים ביניהם, ש- I respectfully disagree and meditate to the way yours. אז למה הגענו לנקודה הזאת של שכולם מודאגים, ואנחנו רואים את החיידקים העמידים האלה? אז כמובן זה ברור לנו שמה שעשינו בשמונים שנה האחרונות זה המצאנו את האנטיביוטיקה והשתמשנו בה. זה רק בשנת 1942 שאנטיביוטיקה הגיעה והתחלנו להשתמש בקלינית, אז זה פסיקון קטן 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 בעולם שלנו, וזה מה שהצלחנו ליצור ב-80 שנה. אבל אנחנו לא המצאנו את העמידות לאנטיביוטיקה. למעשה העמידות לאנטיביוטיקה קיימת בטבע, לחיידקים יש את הגנים לעמידות בצורתם הטבעית. זאת עבודה שעשתה הדים, כיוון שהיא בודדה את המייקרוביום, את הפלורה החיידקית במערה שטוענים שלא דרך שם בן אדם 4 מיליון שנה, לא דרך שם אף פעם בן אדם, וזאת מערה גדולה שנמצאת בארצות הברית, לא פתוחה לציבור, ומהחיידקים שבודדו מהמערה הזאת היו כבר עמידויות גנטיות ופנוטיפיות לכל האנטיביוטיקות שאנחנו מכירים. מה שהכי עשה רעש זה שהחיידקים הגרם חיוביים בפלוט של A עמידים לדפטומיצין, לאנטיביוטיקה שאנחנו אפילו עדיין לא משתמשים בה הרבה. הם ברובם היו עמידים לבטלקטמים, כלומר הסטפילוקוקים לא היו רגישים לבטלקטמים. החיידקים הגרם שליליים היו עמידים לכל הבטלקטמים, והייתה להם גנים של עמידות לכל הבטלקטמים ולאמינוגליקוזידים, כך שבוודאי ובוודאי לא המצאנו את העמידות. מה שעשינו זה לחצנו על החיידקים לבטא את הגנים שהיה להם בטבע, הם מייצרים את העמידות בטבע על מנת להתמודד עם האנטיביוטיקות שהפטריות מפרישות. אנחנו גם היום מסנתזים אנטיביוטיקה מפטריה, והפטריות בטבע נלחמות על שלהם והחיידקים נלחמים על שלהם. ובאמת עמידות לאנטיביוטיקה רדפה או אפילו הקדימה פיתוח של אנטיביוטיקה
כל אנטיביוטיקה של פותחה, מיד אחריה דווחו זיהומים קליניים, חיידקים עמידים לאותה אנטיביוטיקה. לא היה אף יוצא דופן בשרשרת הפיתוח האנטיביוטי. איך נראה הלחץ האנטיביוטי שאנחנו יוצרים? הנתונים שה-ECDC מדווח על צריכת אנטיביוטיקה מחולקים לאנטיביוטיקה בקהילה ובבתי חולים. הנתונים מבוטאים כ-DDD לאוכלוסייה, DDD היא מנה יומית מקובלת של אנטיביוטיקה, DDD לאלף תושבים פר יום, זה נע בין 7 לבין 32 חולים שמקבלים אנטיביוטיקה בכל יום נתון מתוך אלף אנשים באוכלוסייה. איפה ישראל יחסית לזה? מה אתם מנחשים? לא רע. אנחנו לא בהכי גבוה בקהילה, אנחנו בקטגוריה השנייה בעצם. ה-WHO קטלג אנטיביוטיקות לשלוש קטגוריות של access, watch ו-reserve, שה-access הם האנטיביוטיקות הפשוטות, ה-watch אנטיביוטיקות עם סיכון גבוה יותר להתפתחות של עמידות, צפלוספורינים, קוניולונים, קו שני, ו-reserve אנטיביוטיקות שאנחנו משתמשים בהם רק בבתי חולים. והמיפוי של שימוש באנטיביוטיקה בבתי חולים הולך לפי הקטלוג הזה של access, watch ו-reserve, וזה המיפוי של אירופה, שאנחנו רואים שבמרבית הארצות, כל עמודה זה ארץ, במרבית הארצות הרוב של האנטיביוטיקה הם מקבוצת האקסס, האנטיביוטיקות הפשוטות, הפניצילין הפשוט, יוון, בולגריה, קצת יוצאי דופן, שמשתמשים יותר בריזרב, והם גם משתמשים גם יותר בריזרב, סליחה, בוואץ', ומשתמשים יותר בריזרב. וזה הגרף האחרון של שנת 2022 של ישראל, שאנחנו רואים שאנחנו קצת יותר מדי דומים ליוון בצריכה של האנטיביוטיקות שלנו בבית חולים. הם משתמשים מעט מאוד באקסס, משתמשים בוואץ' ומשתמשים יותר מרוב המדינות באירופה בריזרב, בקוליסטין, קרבפנמים וכולי. איך אנחנו נראים יחסית לבתי חולים אחרים? זה השימוש באנטיביוטיקה במחלקות פנימיות בצורה השוואתית, כולם די דומים, נעים סביב ה-70-80, יש חריגים במיוחד בשנת 2012, אבל אחרי זה יש השוואה לשלוש שנים האחרונות. בצהוב זה הקרבפנמים, ואני רואה בעין טובה את הירידה שלנו בשימוש בקרבפנמים במהלך השנים, כשעכשיו אנחנו בין הצרכנים הקטנים של קרבפנמים יחסית בהשוואה במחלקות פנימיות, בהשוואה לבתי חולים אחרים. בטיפולי נמרץ אנחנו מדברים על סדר גודל אחר. אם במחלקות פנימיות דיברנו על סביב ה-70-80 DDD ל-100 ימי אשפוז, כלומר שעל כל 10 חולים מאושפזים, 7 חולים מקבלים אנטיביוטיקה, או 3 חולים מקבלים 2 אנטיביוטיקות כל אחד. בטיפול נמרץ אנחנו מדברים כבר על באזור ה-150 DDD ל-100 ימי אשפוז, כלומר כל חולה מקבל אנטיביוטיקה ועוד חצי מנה של אנטיביוטיקה, או שני חולים מקבלים 4 אנטיביוטיקות כל יום. אנחנו לא הצרכנים היחידים של אנטיביוטיקה כמובן. אנטיביוטיקה ניתנת גם לכל עולם בעלי החיים. אנחנו מקבלים את האנטיביוטיקה כפרטים, בעלי החיים מקבלים את האנטיביוטיקה במסות. כשלא מטפלים בתרנגולת מטפלים בלול, ואותו דבר מטפלים בדיר, ואותו דבר מטפלים ברפת. יש שם צריכה אנטיביוטית לא מבוטלת. אז בוא נשאל את עצמנו את השאלה, מי גורם להתפתחות עמידות בעולם? עולם הווטרינריה, עולם הקהילה, או עולם בתי החולים? זאת שאלת מיליון דולר תרתי משמע, בגלל שהמון המון מחקר מופנה לשאלה הזאת. השאלה הזאת של One Health, אנחנו חיים בעולם אחד, כולנו תורמים לעמידות לאנטיביוטיקה, בוא נבחן איפה צריך להתערב.
אז בווטרינריה נעשו מאמצים מאוד גדולים להפחית את השימוש באנטיביוטיקה, ובעצם הטיפול האנטיביוטי המושכל עבד הרבה יותר טוב בווטרינריה מאשר באנשים. באירופה, בארצות הברית, יש איסור על שימוש באנטיביוטיקה כזרזי גדילה, ויש הרבה יותר התייחסות לאיזה אנטיביוטיקה משתמשים בבעלי חיים. יש איסור להשתמש למשל בגליקופפטידים, היה להם תרופה דמוית ונקומיצין שהיו משתמשים בה, הורידו אותה, וזה הירידות שראו בשוקים החשובים של הווטרינריה. מה שקרה זה שבסביבות 2015-16 חל היפוך, כאשר לפני כן הצריכה של אנטיביוטיקה לווטרינריה בקילוגרמים מסה פר מסה של חיות ואנשים הייתה פי 50% יותר בבעלי חיים, וזה התהפך. היום אנחנו הצרכנים הגדולים של אנטיביוטיקה. ואם נשווה בין קהילה לבתי חולים, פה הגרפים של ה-ECDC הם בשני הסטינג, בקהילה ובבתי חולים, בנתון של DDD לאלף אוכלוסייה, לא לימי אשפוז אלא לאוכלוסייה. וכמובן שבתי חולים הם בסקאלה אחרת מקהילה, כי תחשבו על אחוז מספר החולים בבית חולים לעומת מספר החולים מספר האנשים שמסתובבים בקהילה, ובכל זאת המספרים הם לא בסקאלות נורא נורא שונות. בקהילה זה נע, ראינו, בין 7 ל-32 לאלף אוכלוסייה, בבתי חולים זה נע בערך מ-1 עד 3 לאלף אוכלוסייה. אבל אני אתן את דעתי האישית, שאני חושבת שלבתי חולים יש תרומה מאוד מאוד משמעותית במה שקורה עם עמידות לאנטיביוטיקה, בגלל שזה הסיר לחץ, זה המקום שבו הלחץ או הצפיפות של שימוש באנטיביוטיקה פר אנשים, פר אוכלוסייה, היא הכי הכי גבוהה. זה גם המקום שבו אנשים חולים ואנשים ימותו מחיידקים עמידים. מה תורם לתחלואה ולתמותה של חיידקים עמידים? כמובן העובדה שאין לנו אנטיביוטיקות לטפל בהם, ואנחנו מדברים על עידן זהב של פיתוח אנטיביוטי שקרה בין השנים לפני 1940 ועד סביבות שנת 2000, שבה פותחו רוב האנטיביוטיקות שאנחנו משתמשים בהם כיום. בשנת 2005 דפטומיצין, אחת האנטיביוטיקות האחרונות, ומפה אנחנו מדברים על הפוסט אנטיביוטיק ארה. למה זה ככה? בתור הזהב של פיתוח האנטיביוטיקה מצאו המון מנגנונים להתקיף את החיידקים. אז יש סדרה שלמה, תרופות במשפחות של אנטיביוטיקה בירוק שפועלות על הריבוזום. הבטא-לקטמים והגליקופפטידים פועלים על הסלול, הסולפה פועלים במסלול מטאבולי, הפלורוקווינולונים במסלול של כימותרפיה, של DNA replication. ומאז שנות ה-2000 לא נמצאו מקומות אחרים להתקיף את החיידק בעצם, לא נמצאו מנגנונים חדשים, לא נמצאו כימיקלים חדשים שפועלים נגד חיידקים. ובאמת השמות של האנטיביוטיקות שאנחנו מכירים כאנטיביוטיקות חדשות, כאנטיביוטיקות שחלקם עדיין לא, אפילו לא זמינות לנו, זה אותם התרופות, זה אותם התרופות שאנחנו מכירים, זה צפטזים, זה מרופנם, זה אימיפנם, עם משהו שמצומד להם. ה-WHO ממפה מדי שנה שנתיים את הפייפליין, מה שנקרא, את מה קורה מבחינת פיתוח של אנטיביוטיקה בעולם, החל מהשלבים הפרקליניים ועד השלבים הקליניים. ומה שאנחנו רואים פה זה שהפיתוח של האנטיביוטיקות החדשות, מכיוון שמוסיפים רק איזשהו משהו לבטא-לקטם, מוסיפים בטא-לקטמאז איניביטור או מוסיפים אנזים, משהו שפועל נגד אנזים שהוא מאוד ספציפי, ואין אנטיביוטיקות כמו האנטיביוטיקות בתור הזהב
שפעלו כנגד הכל, שפעלו נגד כל החיידקים. עכשיו האנטיביוטיקות הן נישתיות, הן פועלות כנגד CRE או כנגד קרב או כנגד פסודומונס, אבל לא כנגד כולם. כלומר, מאוד קשה להשתמש באנטיביוטיקות האלה לטיפול התחלתי כשאתה עוד לא יודע מה יש לחולה. וה-WHO ממפה גם את החידוש שיש באנטיביוטיקה. האם זה תרכיב כימי חדש? האם נמנעה עמידות צולבת עם תרופות אנטיביוטיות אחרות? האם האנטיביוטיקה פועלת נגד מטרה חדשה בחיידק? כלומר, האם גילו משהו מעבר לריבוזום, מעבר לסלול, מעבר לדנ"א של החיידק? והאם המנגנון פעולה אולי על אותו אתר בחיידק הוא מנגנון חדש? ואתם רואים את כל המינוסים פה, שבעצם מעט מעט מאוד מהתרופות החדשות, תרופות האנטיביוטיקות החדשות, יש בהם איזשהו מרכיב אחד של innovation. תרופה אחת חדשה שיש לה מרכיב אינובטיבי מעניין היא בעצם בטא לקטם, היא צפלוספורין כמו כל אלה שאנחנו מכירים, רק שהצמידו לצפלוספורין הזה מרכיב שמחכה ברזל, והתא החיידק שואב, מייבא את האנטיביוטיקה לתוכו כמו שהוא מייבא ברזל במנגנונים פעילים, וככה האנטיביוטיקה הזאת עוקפת למעשה את הבטא לקטמה הזאת שמפרקות את הצפלוספורינים האחרים. אבל בסופו של דבר זה צפלוספורין, ופה אני כן הרשה לעצמי להתנבא שבעוד 3 שנים איטליה יפרסמו מאמרים על העמידות המוחלטת שיש לצפי דרכו לכל החיידקים הגרם שליליים. תופעה שכיחה בפיתוח אנטיביוטי היא שיש קצב נשירה גבוה מאוד בין תרופות שמגיעות לפייז 1 ואלה תרופות שכבר עברו את כל השלבים הפרה-קליניים והצליחו להגיע לפאזה הקלינית של פייז 1, ויש קצב נשירה גבוה מאוד עד שהם מגיעים לפאזה 3, ובוודאי עד שהם מגיעים ל-FDA או ל-EMA approval. יש גם פרדוקס של שימוש בתרופות החדשות האלה. כשנכנסת תרופה חדשה לשוק, בדרך כלל היא מפוזרת באוכלוסייה, ופה כשנכנסת אנטיביוטיקה חדשה, האוכלוסייה שנזקקת לה היא בדרך כלל קטנה, זו האוכלוסייה עם החיידקים העמידים, שכמה שהיא רבה בבית החולים שלנו, עדיין היא לא מרבית החולים, והיא בוודאי לא מרבית האוכלוסייה, כמו תרופה לסכרת או תרופה לאלרגיה. משיקולי טיפול אנטיביוטי מושכל, אנחנו לא נותנים אותה לכל החולים, והאנטיביוטיקות האלה גם יקרות. משכי הטיפול הם יחסית קצרים, שוב בהשוואה לטיפולים כרוניים, לטיפולים שניתנים כל החיים למישהו, אלה טיפולים קצרים ביותר, שבוע טיפול, כך שלחברות ההחזר על הפיתוח הוא מאוד מאוד נמוך, והפיתוח של טיפול אנטיביוטי נחשב מאוד יקר. דוגמה של אנטיביוטיקה אחת, פלזומיצין, שאנחנו לא מכירים כי היא לא קיימת בעצם, זה אמינוגליקוזיד חדש, הוא התגבר על כל מנגנוני העמידות ובצורה יוצאת דופן הוא היה across the board, הוא כיסה את כל החיידקים הגרם שליליים כמו אמינוגליקוזידים שאנחנו מכירים. המחקרי רגולציה, הוא הגיע עד פייז 3, והפייז 3 שהם עשו מחקר מכוון לחיידקים עמידים להוכיח שהתרופה עובדת בזיהומים של חיידקים עמידים לקרבפנמים, עלה לחברה $37 מיליון בלבד, כלל 37 חולים, תעשו את החשבון כמה זה עלה להם, והם קיבלו fast track FDA approval. המחירות בשישה חודשים הראשונים שלהם היו פחות $1 מיליון והחברה קרסה ואין פלזומיצין יותר. מה שזה גורם זה בריחה של החברות הגדולות מפיתוח של אנטיביוטיקה, והיום שוב במיפוי של הפייפליין של ה-WHO, הפיתוח האנטיביוטי מתרכז במיקרו חברות. החברות הגדולות, פייזר, MSD, חברות אחרות, פרשו, לא מתעסקות בפיתוח אנטיביוטי בכלל, וזה עבר לחברות נישתיות שמיקרו זה פחות מ10 עובדים בחברה שעובדים על פיתוח של אנטיביוטיקה.
עם כל התחזיות השחורות האלה אני עוברת לפתרונות, ואני מודה שיש לי רק שקף אחד של פתרונות. אנטיביוטיקות עם מנגנונים חדשים. אנטיביוטיקות זה ה-bread and butter שלנו, של טיפול בחיידקים. אם אנחנו נמצא עוד אנטיביוטיקות קלאסיות עם מטרה חדשה, מה טוב. היום הפיתוח האנטיביוטי מאוד עבר שיפט למה שנקרא non-traditionals. לא אנטיביוטיקות, כי מיצינו את האנטיביוטיקות ועוברים לכל מיני תכשירים אחרים. אנטימיקרוביאל פפטיידס פועלים נגד חיידקים ספציפיים, יש למשל פפטידים נגד סטאפארוס, פפטידים נגד פסודומונס. הם לא ניתנים לבד, הם ניתנים יחד עם אנטיביוטיקה ולא יעילים כטיפול לבד, הם צריכים טיפול אנטיביוטי מכסה יעיל יחד איתם. נוגדנים מונוקלונליים ואנטיטוקסינים, תודה רבה רבה, ואנטיטוקסינים שוב לא ניתנים לבד, לפעמים ניתנים כפרופילקסיס ולא כטיפול למעשה מעשי. אנטיווירולנס, יש תכשיר כזה בפיתוח נגד סטאפארוס. מייקרוביוטה, טרנספלנטיישן לקלוסטרידיום, ושימוש בפאג'ים כמובן כאד און לטיפול אנטיביוטי. שום דבר מזה הוא לא סטנד אלון טיפול בזיהומים. ואפשר גישה אחרת לחלוטין, בוא לא נטפל בחיידקים, בוא נטפל במערכת החיסון שלנו ואיך היא מגיבה לזיהומים, כי הרבה מהקריסה של ספסיס היא קריסה שמשנית לתגובה האימונית שלנו. הרבה ניסיונות בכיוון הזה נכשלו, הרבה ניסיונות בכיוון הזה מגיעים לפאזה 3 ולא מוכיחים יעילות. פה לא נמצאה פריצת הדרך עדיין. אז אני חוזרת לבית החולים, שזה סיר הלחץ הגדול של פיתוח חיידקים עמידים. צריכת האנטיביוטיקה בבית החולים אצלנו לאורך השנים, DDD ל-100 ימי אשפוז, במהלך השנים אנחנו צורכים, זה נראה כאילו יש הבדל גדול, אבל זה הכל נע בין 62 ל-64 מנות יומיות של אנטיביוטיקה ל-100 ימי אשפוז. אנחנו חיים עם חיידקים עמידים בצורה קבועה למדי, שוב מ-2014 ועד 2023, פיזור החיידקים העמידים והימצאות החיידקים העמידים. איברהים מחייך, זה פיתוח שלו עם יחידת מחשב, הגרף הזה והדשבורד הזה. מה השתנה במהלך השנים? יש לנו יותר CRE בסגול הכהה, פחות אצינטובקטר, אבל תכלס יש לנו הרבה חיידקים עמידים. והפתרונות המעשיים היחידים שאני רואה כרגע לא יבואו מפאג'ים ולא יבואו מהפיתוח האנטיביוטי, אלא מטיפול אנטיביוטי מושכל ומניעת זיהומים בבתי חולים. אני חושבת שבלי שני האמצעים האלה לא נשלוט בעמידות לאנטיביוטיקה, והמטרה שלנו להגיע לפלטו שנשאר כמו שאנחנו היום ולא נמשיך את הקומה של התפתחות עמידות לאנטיביוטיקה שהתחילה מ-1940 ונמשכה עד היום. בקרה ומניעת זיהומים, מניעת העברה של חיידקים בין מטופלים, מניעה של זיהומים שנרכשים בבית חולים, מניעה של זיהומים בכלל על ידי חיסונים או אמצעים אחרים, והרבה הרבה יותר. טיפול אנטיביוטי מושכל, האנטיביוטיקה הנכונה ביותר, בזמן הנכון ביותר, למשך הנכון, ושום דבר לא יותר. לא אנטיביוטיקה לשפעת, לא אנטיביוטיקה לנזלת, לא אנטיביוטיקה שלא נחוצה, לא אנטיביוטיקה לא נבונה, לא אנטיביוטיקה רחבת טווח מדי, לא משך ארוך מדי, טיפול אנטיביוטי מושכל. האמצעים האלה יעצרו את שעון החול של התפתחות עמידות לאנטיביוטיקה. אני רוצה להגיד תודה רבה רבה לכל מי שתומך ומאפשר את העבודה שלנו במחלות זיהומיות ומניעת זיהומים, לכל חברי המעבדה, יחידת מחשב ובית מרקחת. הייתי יכולה גם להגיד תודה לוואטסאפ, אבל הוא לא נמצא פה, אז תודה ולימים טובים.